היא גם מהווה את הנפש האלוקית של האדם. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. כאשר נשברו מלכי דחגת, אור הזר של הרשימה שלהם ירד למקום נצח הוד יסוד ומלכות של אצילות. אור האב שהוא הכלי ואור האב של הרשימה הנקרא ניצוץ ירדו למקומות כתר חוכמה בינה ודעת של עולם הבריאה. נקודה הבאה. כאשר חזרו הראשים של אבא ואמא לזיווג אחור באחור בגלגל תבעיניים, האחפ של הראשים ירדו למקום הגוף, קיבלו חפץ חסד מהזיווג בראש והיוו כלים שלשם עלו הרשימות של אור הזך של הכלים שנשברו. נקודה הבאה. בעקבות עליית הרשימות הייתה נפילה נוספת לכלים של מלכי דחג, דעת חסד גבורה, למקום מלכות יסוד ונצחות דעולם הבריאה. מלך תפארת נשאר במקומו בכתר דבריאה. נקודה הבאה. כאשר יצאו מלכי תנים ונשברו, נפלו הכלים שלהם למעלה מהכלים של דחגת בעולם הבריאה. למקום תפארת גבורה וחסד דבריאה. נקודה הבאה. כל המלכים פרט לתפארת מסתדרים באופן הבא על פי הכלל ככל שהכלי גדול יותר שבירתו ונפילתו למקום נמוך יותר. דעת במלכות דבריאה, חסד ביסוד, גבורה בנצח הוד, נצח הוד בתפארת, יסוד בגבורה ומלכות בחסד. תפארת יוצא מהכלל, נשאר במקום כתר דבריאה. עד כאן היום, תודה רבה.